התואר שלנו בנוי לאנשים שאוהבים אנשים, שרוצים לעבוד עם אנשים, שרוצים להוביל ולהניג אנשים. אנחנו מגדלים סטודנטים שהם סוכני חיברות ושינוי בחברה הישראלית. ההתמחות בפיתוח למידה והדרכה דיגיטליים במסגרת התואר הראשון לחינוך וחברה. זו התמחות שמכשירה מפתחי למידה והדרכה דיגיטליים שיכולים להשתלב גם בחינוך וגם בתעשייה. מה שלומדים בהתמחות הזאת זה כיצד לשלב כלים דיגיטליים וטכנולוגיות מתקדמות כדי לעשות למידה והדרכה טובים יותר. זה לפתח פתרונות וסביבות שמאפשרים ללמד וללמוד בצורה יותר אפקטיבית, בין אם בעולמות החינוך ובין אם בעולמות העסקים. מה שמייחד את ההתמחות שלנו, שזה המקום היחיד בארץ שאפשר ללמוד אותה במסגרת תואר ראשון בחינוך וחברה. ומדוע זה כל כך חשוב? כי כשאתה מפתח הדרכה ולמידה, אתה מפתח את זה עבור בן אדם שיושב ולומד. וכדי להצליח ולעשות את זה אפקטיבי, אתה צריך להכיר את הבן אדם. זה שאתה לא רק לומד כאן תיאוריה, אלא לאורך כל התואר אתה מתנסה בפרויקטים אמיתיים בשטח. בארגונים חינוכיים, במקומות עסקיים. אז אתה מסיים את התואר עם דיפלומה, אבל גם עם קורות חיים שמראים ניסיון. המרצים שמלמדים בתואר לחינוך וחברה הם הטובים ביותר שקיימים, ולא רק בגלל האופן שבו הם מלמדים, אלא מכיוון שהם גם חוקרים, אבל הם גם אנשי שטח, הם מטפלים בשטח, והם פוגשים את האוכלוסייה, ולכן כשהם בכיתה הם מביאים גם את השטח וגם את הניסיון שלהם, וזה מקנה לסטודנטים העשרה והבנה של החומרים באופן הרבה יותר טוב. בשנים האחרונות, ובמיוחד בשנה האחרונה, הייתה מהפכה בכל התחום הזה של פיתוח למידה והדרכה דיגיטליים. חברות וארגונים מחפשים אנשים שיודעים לפתח קורסים, שיודעים לפתח סביבות למידה והדרכה. זה כבר לא יותר לוח ולא גיר ולא ספרים, כלים דיגיטליים וטכנולוגיות מתקדמות. התואר בנוי באופן שבו הסטודנטים צריכים ויכולים לצאת לעבוד במקביל. הם לומדים יומיים וחצי בשבוע, ובזמן הנותר אנחנו מעודדים אותם לצאת ובעצם ליישם את הידע שהם לומדים בכיתות לאורך התואר. בוגרי ההתמחות הזאת יכולים להשתלב גם בעולם בתי הספר ואקדמיה, לעזור לתלמידים ולמורים, להשתמש בכלים דיגיטליים, לפתח עבורם תכנים, לומדות, סביבות למידה מתקדמות, וגם בעולם של החינוך הבלתי פורמלי, נוער וכולי. בנוסף לכך, הם כמובן יכולים להשתלב בעולם העסקים.